עכשיו להצגת סיום השנה של ילדים בעזה בחסות הג'יהאד האיסלאמי. הרפרטואר מדכא למדי, הנה הדיווח של יובל קינג. ברוכים הבאים למסיבת הסיום של ילדי גן טיפוסי בעזה שנערכה בשכונת זייתון בסוף השבוע בחסות הג'יהאד האיסלאמי. המופע האומנותי המושקע, על כך אין חולק, היה בגדר חיקוי אחד לאחד של דרך הטרור הפלסטיני נגד ישראל עד לפרטים הקטנים ביותר. اليوم نغزوهم ولا يغزوننا اليوم يملأنا الملثم قوله. לבושים במדים של הג'יהאד האיסלאמי ואוחזים ברובי צעצוע, הציגו הילדים שלב אחרי שלב פלישה לבסיס של צה"ל. תחילה מפקד החוליה יורה והורג את החייל הישראלי. לאחר מכן הוא מסמן לחבריו להצטרף, ואז פורצים כולם דרך השער. בשלב הבא נלקח חייל ישראלי אחר בשבי לכאורה, והפעולה מסתיימת בהצלחה. הילדים הציגו גם ירי מרגמות, כולל אפקטים קוליים ברקע, ולבסוף כיצד מטמינים מטען מתחת לטנק ישראלי. מלבד ההיבטים הצבאיים, מסיבת הסיום הזאת כללה אלמנטים נוספים הלקוחים כולם מתרבות הטרור של עזה. הווה אומר, ילד בתפקיד האימאם בדרשת יום השישי במסגד, ואפילו חיקוי של דובר הזרוע הצבאית של הג'יהאד האיסלאמי, אבו חמזה, במסיבת עיתונאים. בג'יהאד האיסלאמי לא ניסו להסתיר את שטיפת המוח הזאת מהציבור, להפך. היא צולמה כולה באיכות וידאו גבוהה והופצה בין השאר ביוטיוב. בכירי הארגון, לא תאמינו, אפילו טוענים שהמטרה במופע הנוראי הזה הייתה דווקא להפיץ מסר של שלום ואהבה. لأننا شعب يحب الحياة ويحترم الإنسان ويقدر الإنسان. نحن لسنا إرهابيين كما يصور هذا العدو الصهيوني المجرم. رسالة أطفال فلسطين اليوم هي رسالة محبة لكل العالم. نعم. והגרוע מכל, זו רק דוגמה נוספת מני רבות הממחישה את ההסתה ואת החינוך לשנאת ישראל שנפוצה בעיקר בעזה ובקרב ארגוני הטרור הפלסטיניים.